שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין את המלאבי המושלם. המצרכים הם 4 כוסות חלב, כוס שמנת מתוקה להקצפה, 4 כפות סוכר, 4 כפות גדושות קורנפלור, קוקוס, אגוזים טחונים, סירופ למלאבי, מעט מי ורדים. אופן ההכנה: אני שמה בסיר בינוני את החלב עם הסוכר ומערבבת. אני שמה בקערה את השמנת מתוקה עם הקורנפלור ומערבבת היטב. שימו לב כמה קל להכין מלאבי. על כל כוס חלב אני שמה כף סוכר, כף מלאה קורנפלור ורבע כוס שמנת מתוקה להקצפה. מי שרוצה יכול להוסיף כמה טיפות מי ורדים. אני לא מוסיפה מי ורדים במלאבי מפני שבסירופ המוכן של המלאבי יש מי ורדים. מוסיפה את השמנת מתוקה עם הקורנפלור לתוך הסיר עם החלב ומערבבת כל הזמן ללא הפסקה, שלא יהיו גושים, עד לסמיך, אבל לא סמיך מדי, שיהיה מעט נוזלי. אני מוזגת לכוסות, מכניסה למקרר להתייצבות כשעה-שעתיים. לפני ההגשה אני שמה על המלאבי סירופ, אגוזים טחונים וקוקוס. ניתן להכין את הסירופ למלאבי. שמים מים וסוכר ביחס 1:1 ומוסיפים תרכיז פטל. למשל, כוס סוכר, כוס מים וכפית תרכיז פטל. מביאים לרתיחה, מבשלים כ-20 דקות עד להסמכה ומוסיפים 2-3 טיפות מי ורדים. להגיש קר. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.